מרגישים שאתם בלחץ נונסטופ, מועקה שלא משתחררת? Welcome. אתם מאזינים למשחקי בריאות עם דן ארון ופרופסור איתמר רז. כולם יודעים שבבריאות לא משחקים, אבל יש כאלה שכן. היום נדבר על המכה של העידן המודרני, סטרס. מהן התופעות השליליות וההרסניות של הסטרס על הגוף והנפש? עד כמה הוא משפיע על מערכת החיסון, העיכול, הלב, על השינויים המוחיים ורמת האנרגיה והריכוז שלנו? מתחילים. שלום פרופסור איתמר רז. שלום דנה. בפודקאסט הקודם דיברנו על התקפי חרדה. אמת. ולכן אני רוצה עכשיו לחזור אחורה ולדבר אולי על המקור שיכול להיות להתקפי חרדה, ולשם זה אתה איתנו דוקטור אורן טנה, מנהל המכון הפסיכיאטרי יחילוב, ומנהל מכון מנטליקס. שלום לך. היי, נעים מאוד. קודם כל אתה באולפן, כבר כיף לי, יותר רגוע לי. אני בידיים טובות של פרופסור ופסיכיאטר. מה יכול להיות יותר טוב מזה? נכון. טוב, אני רוצה לדבר, קודם כל, מהו סטרס? אתה רוצה להתחיל או שאני? לא, תתחיל. אוקיי. סטרס, או למדתי שאני יושב פה בחברת נינו של בן יהודה. נכון. אז בעברית עקה, עין קופי, זה באמת כבוד גדול, אני אוהב מאוד את השפה העברית. אז סטרס קודם כל זה מצב שהוא מאוד מאוד טבעי, שכולנו אמורים לשהות בו הרבה זמן. סטרס הוא תגובה טבעית בעצם, לנוכח, כמו שאמרתי, גורמי עקה, גורמים של סטרס. כשאנחנו צריכים להתכונן למשהו, כשאנחנו, קורא לנו משהו טוב, לדוגמה הריון, ניסויים, קניית דירה. זה גם תחת סטרס? ברור, כל הדברים האלה מייצרים סטרס, והסטרס בסופו של יום הוא תגובה טבעית של הגוף שלנו, שמכינה אותנו למקרה שמשהו ישתבש. מה זה סטרס? שכל האיברים, או כל אנחנו כאילו מתגייסים כאילו? אז הכמות של הגיוס, המידת הגיוס, היא משתנה לפי כמות הסטרס, אבל בגדול, כן, הגוף שלנו, אנחנו כאורגניזמים, כיצורים חיים, אנחנו שותפים מכמעט רמת החיידקים, עד רמת בני אדם, אנחנו כל הזמן סורקים את סביבתנו, מחפשים סכנות, ובעצם באיזושהי רמה מסוימת של דריכות, כדי שנוכל להתמודד היטב עם הסכנות הללו. לכן, אגב, דברים שמייצרים חוסר ודאות, כמו מגפה של קורונה שאומרת אתה לא יודע מה יקרה היום, מה יקרה מחר, מייצרת אצלנו הרבה מאוד לחץ מתח. וחרדה כבר ומתח, אוקיי? נכון. כי אנחנו, הסטרס הטבעי הוא בעצם שאנחנו מתכוננים, הגוף שלנו מייצר את האדרנלין המספיק, את הורמוני הסטרס, שזה לרוב הקורטיזול, הוא מייצר מספיק כדי שאנחנו נהיה מוכנים לכל אתגר. וכשזה לא לגבי מתקלקל, הקורטיזול, כן. כשהקורטיזול עולה, רמת החרדה שלנו עולה. זה לא הולך אחד לאחד, לא. לרוב, כשאנחנו בחרדה מאוד גבוהה, אנחנו נשתפים בנורדרנלין או אדרנלין, שזה, הוא אגב גם נוירוטרנסמיטר וגם הורמון, לא ניכנס אולי לכל ההסבר של זה, אבל קורטיזול אנחנו יותר רואים בחרדה כרונית. זאת אומרת, כשאנחנו נמצאים כל הזמן במצב של איזשהו סטרס מוגבר, שזה כן מתכתב הרבה פעמים כבר עם חרדה, שהיא לאו דווקא התקפית, אבל מין חרדה מתמשכת, ongoing כזו. מתי הסטרס משפיע עלינו לרעה? אז אנחנו נוטים לומר שסטרס, כשהוא מתמשך, וכשהוא כבר פוגע באיזשהו דרך, באיכות החיים או בתפקוד שלנו, אז אנחנו מדברים על השפעה רעה. עכשיו, איך בדיוק להגדיר את זה? זה לא כל כך פשוט. זאת אומרת, יש אנשים, עדנה, את בחורה תזזיתית, בחורה. כן, היפר-אקטיבית, נכון? בחורה, אמרנו, את חיה באיזושהי עוצמה גבוהה. כן. את, לא מתאים לך עכשיו לשבת כל היום בחוף הים. נכון, גם אני כזה, אני כל היום מתרוצץ מדבר לדבר. אז יש איזו רמה מסוימת של סטרס שמתאימה לאנשים מסוימים, ושהיא נוחה להם, או שזה אזורים שבהם הם מרגישים נוח. אבל אם זה נגיד כאילו זה חיים בהילוך גבוה. אפשר, ויש אנשים שמתאים להם חיים בהילוך נמוך, לכל אחד מתאים משהו אחר, אין נוסחה אחת שנכונה לכולם. אבל בהחלט, כשהסטרס הזה הוא מתעצם ברמה, שנגיד לצורך העניין, תפריע לנו לישון, תפריע לנו להתרכז, תפריע לנו, החשיבה תהיה מעגלית וטורדנית, נכון. וחשיבה כל הזמן על דאגות, או על דברים רעים שעלולים לקרות, שם אנחנו כבר אומרים שאנחנו גולשים מסטרס לאזורים של, נגיד, חרדה בחיים האישיים, או אם זה בחיים המקצועיים, לאזורים של שחיקה או burnout, שזה מושג אחר שגם ככה נושק לסטרס. פרופסור רז, כמה הסטרס נפוץ?
אני חושב שהסטרס קיים אצל כל אדם, מכיוון שאין יום שבו אתה לא יכול להיות חרד ממשהו, בין שזה מה קורה לילדיך, בין שזה מה קורה בעבודה, בין שזה מה קורה ליכולות הכספיות שלי, בין שאתה קורא את העיתון בוקר ונודע לך אחד שפה המדינה מתפרקת, ושתיים שרוצים להוריד עלינו פצצות אטום, וכל מיני דברים כאלה. זאת אומרת, סיבות לסטרס. בטח במדינת ישראל. אוקיי. עכשיו, מה שאני שואל את עצמי, וזה בדיוק דיברנו על עניין הקורטיזול והאדרנלין, אני רואה לא מעט מטופלים שיש להם רמות קורטיזול מאוד גבוהות. 900, 1000, הנורמה זה... ניתן לבדוק את זה אגב? כן, כן, זה בדיקה פשוטה שאתה יכול לבדוק בדם, אתה יכול לבדוק ברוק, אתה יכול לבדוק בשיער, אתה יכול לבדוק... אבל אפילו אני אעשה לרוב בדיקות דם, שהן פחות טובות, אבל הן יותר פשוטות. אוקיי. ואני רואה ערכים מאוד מאוד גבוהים. אבל מתי? הרי הקורטיזול משתנה במשך היום ואמור להיות גבוה בשעות הבוקר. לא, לרוב אנחנו בודקים את הקורטיזול בבוקר, ולרוב אתה מצפה שהרמות תהיינה 400, 500, 600... אבל לא אלף. נכון. Okay? ואז כשיש לך את האלף, אתה נותן לה איזושהי תרופה שמורידה את רמת הקורטיזול לפחות מ-50, ואתה אומר, זה דבר טבעי, זה כנראה תוצאה של סטרס, ולא תוצאה של תהליך גידולי, או דברים מהסוג הזה. אני חייבת להבין, בחיים לא שלחו אותי, אני בת 51, לעשות בדיקת קורטיזול. א', אל תשקרי לגבי הגיל, את בת מקסימום 35. איזה אתה... תמשיך. לא, אבל בחיים לא שלחו. רואים מהפסיכיאטר, אתה רואה? בדיוק. כבר אין לי סטרס, כבר אני לא צריכה כדורים. לא, אבל אין כמו מחמאה טובה. לא צריך לעשות, לא צריך לעשות בדיקות קורטיזול. אז זהו, מי עושה את הבדיקות האלה? אני. כי אתה אנדוקרינולוג. אבל... אוקיי, אבל למה? בחיים הרופא לא אמר לי לעשות. למה אני עושה את הבדיקות האלה? כי אני חושב שהבדיקות האלה, יש מספר בדיקות בגוף שהן בדיקות חשובות מאוד אצל כל אדם. אתה ממליץ לכל אדם עכשיו לעשות, לבקש מרופא המשפחה? לא עכשיו, פעם בשנה, לעשות בדיקות שכוללות גם את תפקודי בלוטת התריס. זה מאוד חשוב. תפקודי האדרנל, תפקודים שונים. שבתוך זה יש את הקורטיזול או אדרנל. רמות הקורטיזול. נכון. עכשיו, אני רוצה להעלות פה עוד דבר, דווקא לך כפסיכיאטר. לאחרונה יצאה עבודה מאוד מעניינת. אנחנו מאוד אוהבים דופמין, דופמין יוצא לנו טוב. כשאנחנו אוכלים סוכר, עולה הדופמין. לוקחים קצת קוקאין, עולה הדופמין. טוב, זה אנחנו לא בעד. משתמשים בפלאפון, עולה הדופמין. בגלל זה הילדים שלנו כל... אומרים לי, את נראית בת 31, עולה הדופמין. אמרתי 35, אל תגזימי. אוקיי, צודק, אמת. לא, אבל מה אני רוצה להעלות פה? כשאתה כל הזמן ברמות קבועות של משהו גבוה, ואז מאיזושהי סיבה הוא יורד, אתה יכול להיכנס לחרדה או לדיכאון. זאת אומרת, חלק מהמנגנונים כנראה, זה שאתה מרגיל את המוח שלך לדברים מסוימים, ופתאום אין לו אותם. אתה דיברת על תרופות, אבל אני מדבר גם על... אז אני רוצה לקחת את זה ברשותך מכאן, כי אני חושב שזה ממש הגשה למשהו שהוא מאוד מאוד נכון, שבוא נדבר רגע על העידן שבו אנחנו חיים. אתה דיברת על לחיות מדינת ישראל, אבל עזבו את המדינה שלנו שהיא באמת לחוצה. בוא נדבר על העידן הזה של המאה ה-21, שבו אנחנו חיים כולנו בעצימות מאוד גבוהה. גם אנשים שזה פחות מתאים להם. זאת אומרת, אנחנו באמת חשופים כל הזמן לגירויים שמעלים לנו מאוד את רמות הדופמין ושאר... הורמוני סטרס, דופמין אין הורמון סטרס, הוא כאילו דווקא עושה ריגוש חיובי לרוב, אבל גם כשאנחנו שוחקים אותו שוב ושוב ושוב, אז היום אנחנו, תחשבי רגע, דנה, על אדם שהיה קם ב-1800, לפני המהפכה התעשייתית. קודם כל, הוא לא שומע שום רעש. כל הרעשים שאנחנו שומעים היום, בעצם הם רעשים שאינם טבעיים. רעשים של מכוניות, של מכשירים, של טכנולוגיה. אני חייבת לומר לך שרעש של מכוניות עושה לי טוב. אוקיי, למשל. יכול להיות, אבל אולי כי הוא מזכיר לך, אני חושב באיזשהו מקום, רעש של נהר. כן, או, נכון. כי בעבר רעשים נכון. היו רעשים טבעיים בלבד, ומעבר לזה, אותו אדם כשקם ב-1800 ידע פחות או יותר איך יראו חייו מהיום שהוא נולד, עד היום שהוא ימות, נכון. קם חווי, ימות חווי. היום הילדים שלנו לא יודעים מה הם יעשו מחר, הם לא יודעים מה הם יעשו שהם יהיו גדולים, איך אפשר וזה לדעת. וזה מכניס לסטרס? ברור שזה מכניס לסטרס. התחרותיות, הרצון, ברור, אפילו להספיק. דברים טובים, כמו...
תהיה מה שאתה רוצה, תשאף גדול, תעשה את כל מה שזה טוב עבורך, גם זה מכניס לסטרס, נכון? בעבר לא היינו שואפים, היה נולד מישהו באנגליה, באיזשהו חבל ארץ חקלאי, היה חקלאי, לא היה שואף עכשיו להיות ראש ממשלה או משפיען. מעבר לזה שבאמת אנחנו כל היום מחוברים ומוצפים ברמות אנרגיה שבחיים לא היינו חשופים להן. רמות אינפורמציה, הרצון, אגב, הרשתות החברתיות... על זה אני מדבר, על זה אני מדבר. כל אחד ואחת מאיתנו, אם הוא לא ברשת, הוא לא קיים היום, ואתה כל הזמן צריך להמציא את עצמך מחדש, וכל הזמן צריך לספק למפלצת הנוראית הזאת, שנקראת, איתמר, אתה לא כל כך בתוך הרשת החברתית, אבל אם אני לא מעלה שתי תמונות ליום, שולחים לי כבר שאלות, האם קרה משהו, או איפה אני? כאילו, אני לא קיימת. זה מכניס ללחץ. אתה חייב לייצר תכנים כל הזמן, במקביל לחיים הרגילים שלך, יש לך חיים וירטואלים שאתה חייב לטפח בשביל להיות על המפה. נכון, ותחשבי, ניחה את שאת בת 35, יש אנשים, 51. יש אנשים, יש ילדים, הבת שלי בת 13, נכנעתי עכשיו ונתתי לה בעצם גישה לאינסטגרם, ועכשיו גם היא כבר בלחץ הזה, בגיל ממש. 13, אני בגיל 13, ממה הייתי בלחץ? גם אני בן 50. אז ממה הייתי בלחץ? הייתי בלחץ אם יבחרו אותי ראשון נכון. או שני בכדורגל, ברור. או אם ישחקו איתי ויעשו עליי חרם. זאת אומרת, היום ילדים חשופים לעולם שלם של מדיה חברתית, של פורמו, fear of missing out. לא רק הישגיות. רגע, בואו נעצור פה. מה עושים כדי להוריד את רמת הסטרס? יאללה, בואו, תנו לי, תגידו לי אתם. אני יכול להגיד לך מה אני עושה. תגיד. אבל אני עושה שני דברים. אחד, אני משתמש בכדור שדיברנו עליו מקודם. אנחנו אוהבים כימיה פה. הכדור הזה גם מוריד את הסטרס, וגם בעקיפין, אם הסטרס מוביל למשל לחרדה, הוא מוביל את החרדה. למרות שאני לא סובל במיוחד מחרדות, ואני לא סובל במיוחד מדכדוך, אבל כל אחד מאיתנו, יש לו את הימים הפחות טובים, והיותר טובים. אתה מרגיש שזה עוזר לך, וזה מה שחשוב. זה מקל עליי. אבל מעבר לזה, הדרך להוריד סטרס לדעתי, זה להבין, לנסות להבין את העולם. לא לחפש פתרונות. למשל, יש הרבה שאומרים, אני מאשן, כי אני בלחץ. זה מוריד לי את הלחץ. אבל זה לא הפתרון, זה בדיוק מה שדיברנו עכשיו. הפתרון להורדת סטרס, זה שאתה בעצמך תשאל את עצמך, מה חשוב ומה הרבה פתרון. זאת אומרת, עיקר ותופל. בוא נשים את הספוט על העיקר, וננטרל קצת תפל מחיינו. דנה כשהיא נוהגת, היא אומרת, למה הוא עושה ככה ולמה הוא עושה ככה? אותו דבר אשתי. אני נוהג, אני יודע שכל מה שאני צריך להגיע ממקום אחד, למקום שני בטוח. שיצפצפו, שיתקעו, שזה ייקח... אבל הכביש בישראל הוא חוויה מאוד סטרסוגנית, חוויה של מלחמה. לא בשבילי. אני שם מוזיקה, אני אתן לך דוגמה. הוא מהנהגים המעצבנים האלה. כן, אני אתן לך עוד דוגמה. שנוסעים לאט לאט בנתיב שמאלי. כשהייתי מגיע לארצות הברית, היה שעתיים תור להיכנס לארצות הברית. היה לי פטנט מאוד פשוט. מה הפטנט? דרכון זר. לא, לקרוא ספר. כן. הייתי קורא ספר. צה, אבל לא כולם כמוך, איתמר. כן. מה זאת אומרת לא כולם כמוני? שיש להם איזה שלווה פנימית. לא, זה לא שלווה פנימית. זה חשיבה. אם אתה אומר לעצמך, ממה אני נלחץ? אני נלחץ מזה שנהגיע תוך 10 דקות, שיהיה לי ללהוג נורא מהר, ואני אחסוך בסוף 3 דקות? או יש לי היום ווייז, הוא אומר לי מתי אני מגיע, ועכשיו אני נוסע בנחת. אותו דבר. אבל הווייז גם מעצבן לפעמים, כי הוא בכוונה אומר לנו לנסוע בדרכים... משהו אין, ואני מחללת אותו. אז אם הווייז לא שווה, לא ישתמש בו. אני רוצה להבין, אבל איתמר, אם אדם חווה כרגע סטרס, מה הכלים שאתם נותנים לו? אז איתמר אומר משהו... שהוא על הקצה, שכל דבר אתה, רק מישהו נושם לידו ומתפוצץ. איתמר אומר משהו שהוא מאוד נכון, אני חושב, ומה שאיתמר אומר בדרכו הפרופסורית, היא... והאלגנטית. והאלגנטית תמיד, שלכל אדם צריך לגבש לעצמו את השיטות יחסית שמתאימות עבורו. כמובן לא כולם צריכים כדורים, הוא אומר לי זה עוזר, זה בסדר גמור. אבל אני אומר לאנשים whatever works, אבל כשאדם מרגיש שהוא הגיע לרמות
רמות של סטרס, של עקה, שכבר הוא לא יכול, שזה כבר באמת מפריע לו מדי, זה לפעמים כן המקום, קודם כל להיות מודע לזה, ולהגיד, אוקיי, נעשה רגע עצירה, ונחשוב, נעשה, כן, את אמרת המילה סדר עדיפויות, להפריד בין עיקר ותפל. מה מבין כל הדברים שאני עושה, הוא הכי חשוב לי. זאת אומרת, צריך בעצם לעשות עבודה עצמית. צריך, זה בסופו של יום תמיד עבודה עצמית, אבל לא חייבים לעשות אותה לבד. זה גם משהו, זאת אומרת, אחד הצעדים יכול להיות, אני רוצה לפנות לטיפול, ולחשוב ביחד עם מטפל, למה אני בסיטואציה הזאת, ולמה חשוב לי. אני נגיד, אגיד לך ברמה אישית, אני שחלתי את אמי השנה. כן. גם אנחנו. מאוד מאוד אהבתי את אמא שלי. היא הייתה בת 77 ומתה מסרטן, וזה היה דבר נורא קשה. ומאז חצי שנה עברה, ומאז אני באמת, אני תמיד פעלתן, אבל אני בפעלתנות C. אז בטיפול שלי, האישי, אחד ההסברים שעולים, שהפעלתנות שלי היא קצת התשובה, היא קצת התשובה שלי לאבל, היא קצת החוסר רצון שלי לשקוע בתוך האבל. אז זו אולי הדרך שלי, אבל יכול להיות שלמישהו יהיה דרך אחרת, שמתאימה עבורו יותר. אז אני חושב שלפתוח את הדבר הזה, את אמרת עבודה עצמית, אז עבודה עצמית, אבל שלא לא בהכרח נעשית לבד, היא יכולה לעשות עם מטפל, או עם חברים ומשפחה. אני רוצה להגיד לך משהו. אחד הבעיות של רוב האנשים, שאני מטפל בהם גם כן, שהם נתפסים לדברים קטנים. הם מתעסקים בדברים קטנים. אז זה התפל שדיברנו. הם לוקחים את עצמם למצבים קשים מאוד. היו לי מטופלים למשל, שאמרו, אני כבר 5 שנים רבה עם כל האחים שלי על איזה דירה, או דברים כאלה. טוב, הדירה שווה לריב. בוא נגיד על, לא יודעת מה, על מי מערך בשבת. על הכלף. לא, הנקודה היא לא שווה לריב. את יודעת, אני פעם ישבתי עם אילנה, אילנה שנמצאת איתנו פה. מצלצל אליי רופא, ואומר לי, פרופסור אז, גילו לך מטסטזות בריאות. אילנה יושבת על ידי, יש לה שמיעה טובה לו כמוני, אני חרש, אז אחד היתרונות אני לא שומע. אז היא יושבת על ידי, והיא נהיית לבנה. אני ממשיך כאילו לא קרה כלום. נגמר העניין, אני פותר את העניין, עד היום אני בחיים, בינתיים עברו 6 שנים, הכל בסדר. דרך אגב, אותו דבר עם דנה. דני נכנסת יום אחד לבניין, ואומרת לי, אני צריכה ללכת דחוף לאונקולוג ריאות. ריאות, כי גילו לי כישוריות בריאה. כי גילו לי כישוריות בריאה. לא, אני יושבת מול אורתופד, והוא אומר לי, אני לא יכול להיכנס לפרטים. כן. בואי, בירור דחוף. אז מה תחשוב? טוב, זה מלחיץ. ברור, ברור. כישריות, אגב. כישריות, כן. מה אני אומר לדנה? כן. ואני נבדוק אותה, כן? כי בכל זאת היא שכנה שלי. אני אומר לדנה, אין לך כלום. התחלנו עם האין כלום. אולי יש לך צילום מלפני 5 שנים. בטח הכישריות יהיו שם גם כן. אגב, גם זה משהו של העידן המודרני, שאנחנו כל הזמן חשופים לבדיקות. אתה אמרת לעשות קורטיזול, ואם זה חוזר זה, אנשים מקבלים את האדום הזה, לפעמים יש להם... ואיפה גוגל שאנחנו קוראים ונהיה לנו שחור? נכון. אבל אתה, אני מצטער לומר, פרופסור, אתה, השיטה שלך, של להגיד לאנשים, תתמקדו בדברים אחרים, עזבו אתכם. זה לא שיטה שפועלת, אני מצטער לומר, היא פועלת עבורך. אז מה עושים? אוקיי, אז אני חושב שמה שעושים היא קודם כל דווקא לתקף את החוויה של אנשים, לומר להם הפוך, לומר להם, אני מבין את זה שאתה כל כך מוטרד. אני איתו. אני מבין את זה שאתה נלחם על הדירה הזאת, כי זה גם משהו שמייצג אולי את ההורים שלך, ואתה מרגיש שזה משהו שאימא שלך הייתה רוצה שתעשה. ומה הלאו 5 שנים במלחמה? אבל בוא ננסה לראות, בוא ננסה, לא להגיד, אל תחשוב ככה או תחשוב אחרת. עדיף להגיד למטופל או לאדם שמולך, בוא ננסה לראות עד כמה הדבר הזה משרת אותך ומה ישרת אותך יותר. נכון. בוא כן. תגיד לי אתה, מה אתה היית מייעץ לאדם אחר שנקלע לאותה סיטואציה? נאמר שחבר שלך באותה סיטואציה, מה היית אומר לו? כשזה בא מהאדם האחר, זה קצת, אנחנו קוראים לזה בשפה המקצועית גישה מוטיבציונית. כשאנחנו אומרים לאדם שבא לנו עם התמכרות לסמים, תפסיק עם זה, זה לא טוב. הוא יקשיב לנו, הוא יודע כבר שזה לא טוב, הוא יצא וישתמש בסמים. כשנבוא נגיד לו, בוא ננסה לחשוב ביחד, למה אתה משתמש, ומה הסיכוי שתוכל להפסיק? מה יכול לעזור לך להפסיק? אנחנו מעבירים את הכדור אליו, לראות ולבחון את הדברים שבהם הוא יכול אולי להפחית את גורמי הסטרס בסביבתו. אני רוצה לשאול אתכם, עד כמה הסטרס משפיע על הגוף שלנו פיזית?
לא רק נפשית, אני, שזה אני, אנחנו אני, על הקצה. האם זה משפיע על הלב, על מערכת העיכול, על המוח? על, האם אנחנו יכולים להיות חולים בעקבות סטרס? האם המערכת החיסון שלנו נפגעת כשאנ... או חלשה יותר כשאנחנו בסטרס? תראי, דנה, אמרתי לך כרגע, כשאתה בסטרס קבוע, הגוף שלך לומד לחיות עם סטרס קבוע. בין היתר דיברנו על קורטיזול, הוא מעלה את הקורטיזול, הוא מעלה את האדרנלין, הוא מעלה כל מיני... עכשיו, כשאתה... אבל עדיין יש גם ספוג שסופג, סופג, גם אם אנחנו רגילים, בסוף עכשיו, זה דולף, קודם... אנחנו מתמוטטים. רגע, קודם כל יש מה שנקרא השיח של הגוף מאיברים שונים. האיבר החשוב ביותר זה המוח. המוח שלנו... אבל בנים... המוח טוען את זה, שים לב, זה קצת... שהוא האיבר החשוב ביותר. כן, אוקיי. המוח טוען את זה, טוב, אני, המוח שלי טוען. כן. זאת אומרת, ברגע שהמוח שלי לא יפעל, לא מעניין אותי כל המרכיבים האחרים, כן. אני אעשה פסק זמן, עד שאני אחזור בגלגול הבא. אבל המוח שלנו בנוי משני דברים. הוא בנוי מחומרה, זאת אומרת, זה המוח, אי אפשר לשנות אותו. אבל הוא בנוי גם מתוכנה. התוכנה היא מה אתה שם לו. אתה ישן שעות טובות, אתה עושה דברים טובים למוח. אז שינה מורידה סטרס. כן. כמה שעות שינה מומלצות? 7-8 שעות, זה האידאה. ומי שלא מסוגל לישון, כדור? לא. לא, השאלה למה הוא לא מסוגל? תראי, אני למשל ישן 4-5 שעות בלילה. גם אני, אז מה עושים? רגע. וזה פגיעה בתוכנה. אז מה עושים? עכשיו, למה אני עושה את זה? אני יכול לישון 8 שעות בלילה. אני מתוך החלטה שאני רוצה שהחיים שלי יהיו ארוכים יותר, ויש לי הרבה עבודה, אני פוגע בתוכנה. אבל מה שאני רוצה להגיד... אוקיי, שנה. אוקיי. מה שאני רוצה להגיד... יש הרבה דברים שיכולים לשפר את המוח, לא ניכנס לזה. זונה נכונה. זונה נכונה. אני רוצה לגעת בדברים האלה, כן. פעילות גופנית, אתה אומר. פעילות גופנית לא חייבים, אגב, המון. פעילות גופנית, דנה, צריך... אני אישית, כל פעם שאומרים לי, תרוץ, זה עוזר, שאני רץ, בא לי למות. שוב, whatever works לאדם. לא, אני באמת, אם אמרו לי, תרוץ עוד קצת, אז האנדרופינים התחילו להשתחרר וכבר לא, אז אני רק רוצה למות יותר. כשאני מחפש מסעיות שידרסו אותי, אני מבין שהגיע הזמן להפסיק. אני יכול ללמד אותך משהו על ריצה. כן. יש מחקר שיצא לאחרונה, שראה שאם אתה עושה ריצה מאומצת מאוד, 6 דקות. עוד, תמיד הפתרון של האלה שאוהבים לרוץ, זה שתרוץ יותר אם אתה שונא לרוץ, לא תרוץ פחות. 6 דקות. לא, אז הוא אומר, תקצר רק ל6 דקות. 6 דקות. מהר, ספרינט. אני יכול, אבל... ספרינט. או ללכת בשיא המהירות. אוקיי. עובד. זה מעלה לך הורמון שנקרא Exercise Induced Neuropathic Factor, P3, יותר מכל פעילות גופנית אחרת שתעשה. בקיצר תעשה 6 דקות. אבל לא עניתם לי. לא עניתם לי. סטרס, האם הוא משפיע על הגוף פיזית? ענה לך, אני חושב, הפרופסור, אבל אני אגיד. סטרס בהחלט משפיע על הגוף פיזית. חיים ממושכים. לנזקים בגוף. נזקים, עם רמות קורטיזול גבוהות, מזיק באמת גם למוח. אנחנו יודעים, אגב, שרמות קורטיזול גבוהות כנראה רעילות למוח שלנו, במיוחד לאזורים שקשורים לזיכרון, ויכול להיות שאפילו רמות חיים ברמות גבוהות של סטרס תורמים להתפתחות של הפרעות נוירודגנרטיביות בהמשך החיים, דמנציות, מחלות שפוגעות. אלצהיימר לדוגמה. דמנציה וסקולרית. נכון. אנחנו בהחלט מכירים קשר בין סטרס לבין תחלואה קרדיו-וסקולרית, זאת אומרת, כל מה שקשור ללב. נכון, להתקפי לב. אנחנו, קורטיזול הוא גם הורמון שמדכא את מערכת החיסון, אז אנחנו משערים שיש חיסוניות, ויש הרבה מחקרים אחרים שמצביעים. זאת אומרת, יורדת רמת החיסון שלנו. נכון, ואני עוד לא מדבר על מחלות. האם סרטן ומחלות קשות מגיעות בעקבות סטרס? אז זה שאלה. כטריגר. אני חושב שוב, אולי יענה הפרופסור, אבל לפני הסרטן, בוודאי יש מחלות שהן מחלות פסיכוסומטיות באופיין כמעט, שאנחנו מכירים. אגב, גם סכרת, גם מחלות אנדוקרינולוגיות. אבל פסיכוסומטי זה מהראש ולא אמיתי. זה גם... לא, אל תגיד את המילה אמיתי. פסיכוסומטי זה לא אומרים, הראש שלך הוא לא אמיתי. הראש שלך לא אמיתי, הכל אמיתי. זה פסיכוסומטי, מה אומרים לי? זה לא אמיתי, זה בראש שלך, נכון או לא? זה לא נכון. אז מה הפירוש? פסיכוסומטי זה שזה יכול לבוא מהראש, אבל התוצאה היא... זה פשוט בא מהראש, פה יוצא לפריש. התוצאה היא פריחה. נכון, התוצאה היא אסתמה, התוצאה היא התקף קוצר נשימה, התוצאה היא משהו, אוקיי, יש מחלות כמו מאיר רגיז, כמו אסתמה, כמו... תחלואה אורית הזכרת. יש את האולצרטיב קולייטיס. 50% המטופלים במחלה קשה מאוד של דרכי העיכול, שגורם זה שלשולים, ולפעמים מצריכה קריטת המעי. 50% זה תוצאה של סטרס.
אז כולנו מבינים עכשיו מה החשיבות להוריד סטרס בחיים. ברור. אז רגע, עוד מילה אחת, אני רוצה להשלים את מה שאמר דוקטור קנה. תראי, סטרס ידוע כמאיץ מחלות אוטואימוניות. אני אפילו התחפשי פעם, אני הוצאתי הנחיה, פרופסור רז והוועדה שלו, שיקבלו בבתי משפט, קיבלו את זה כאקסיומה, שסטרס יכול להיות גורם, לא רק מחמיר, אלא גורם להתפתחות של סוכרת נעורים. הסטרס יכול לעשות, סטרס, כמו שאמר דוקטור אורן, הוא משנה מאוד את היכולת האימונית שלנו, גם החריפה וגם הכרונית. התוצאה מזה, עלייה בזיהומים, עלייה בגידולים, עלייה בתהליכים אוטואימוניים, עלייה כמעט ברוב המחלות, יש חלק מהן, סטרס אפילו יכול להיות גורם למחלות מסוג אולי ALS שאת דיברת עליהן, מיאסטניה גרבי. ניוון שרירים, כן. אוקיי. אוי ואבוי, דברים איומים. אבל אני, אם אני מכיר קצת תוכניות כאלה, אז באוזן העורכת כבר אומרת לדנה, אז שיגידו איך להתמודד עם סטרס, אז בואו אתכם מזה. בול, אני חבל שאי אפשר לראות פה את העורכת שעושה לנו, סליחה, ככה. כן, אז אני אגיד כמה דברים על איך מתמודדים עם סטרס. אז הזכרנו קודם שבאמת אין שיטה אחת שטובה לכולם, אוקיי? כל אחד צריך לשחות באגם הזה ולמצוא את הדרך שלו. שהשיטות אין. אבל בגדול, אנחנו צריכים קודם כל לשים לב, להיות מודעים לזה שאנחנו מציפים את עצמנו לפעמים, ולעשות את אותו תהליך של עבודה שעושה איזשהו סדר עדיפויות, וכן מוריד גורמי סטרס שאינם נחוצים. האם עכשיו עליי לקבל כל הצעת עבודה שבאה? האם עכשיו עליי לקבל כל איזשהו... זאת אומרת, לא... או לחטוף קריזה מכל מי שאמר לי מילה. נכון, בואי רגע תפילי כוח נכון, התנגדות. בואי נכון, רגע תנשמי נכון, עמוק. נכון, אבל זה לא רק כן. זה. וגם כמובן ללכת לטיפול אפשר, שיהיה מקום לשוחח. בהחלט. וגם לפנות למקורות התמך שלנו, שזה החברים שלנו, אנשים שלנו, לבלות יותר זמן, לעשות יותר דברים שאנחנו אוהבים לעשות. בעלי חיים, אגב, עוזרים לסטרס? זה מצוין, שוב, למי שאוהב, ומי שמחובר. פעילות גופנית התחלנו להזכיר. אז פעילות גופנית, אנחנו מדברים על פעילות לרוב, שוב, אתה הזכרת 6 דקות, אבל לרוב אנחנו מדברים על חצי שעה של פעילות אירובית, 3 פעמים בשבוע, זה 1.5 שעות בשבוע, זה לא, זה באמת לא המון. גם אני, למה לא? זה מה שאני עושה, אני לוקח מאמן. זה לא רק הורדת הסטרס, זה בריאות גופנית. לגמרי. אבל בוא נדבר על הלכת לים. גם. בוא נדבר על הלכת למקומות רגועים. הולכת לפרלמנט. נכון, זה מקורות תמך, זה מקורות תמך, הפרלמנט שלי, דברים שאני אוהב יותר, רק שנייה, אבל תן לי רק להגיד עוד כמה דברים, ברשותך, אנחנו גם מאוד מאוד עדים את הזכרת תזונה, אז אכן, אנחנו יודעים שתזונה, היום אגב, אנחנו חיים בים התיכון, התזונה הים תיכונית היא זו שהכי מומלצת לרוב לאנשים לאכול, אז להקפיד שהיא תזונה שנסמכת על הדברים שיש לנו פה, שמן זית, ירקות טריים, דגים, פחות בדיוק, פחות בשר אדום. להוסיף לך משהו? כן. אומר מאוד נכון, תזונה ים תיכונית ירוקה. כי הירק, יש היום את ההוכחה כן. הזאת, שאם אתה מוסיף מספיק ירוקים, אתה מוריד עוד יותר כן. את והוא הבעייתים. לא, והוא לא מדבר על קנאביס, אז... אכילה, רק נכון. אז בכל אופן, אז תזונה, ומעבר לתזונה, מודיפיקציות התנהגותיות שכוללות גם היגיינת שינה. את אמרת, מה אני עושה אם אני לא מצליחה לישון? יש מושג... לוקחת נבוט ודופקת במוח. זה תעשי לבעלך. יש מושג שקוראים לו היגיינת... לא, הוא ישן דווקא נהדר, שזה נורא מרגיז. נכון, זה תמיד ככה. גם אני הזה שישן פחות או מתעורר מכל... אז היגיינת שינה, זה מושג שהוא אומר בעצם שאנחנו צריכים כן קצת לנקות את השינה שלנו, כי העולם הזה שאנחנו חיים בו, הוא מלכלך לנו את השינה. כלומר להשקיט, להחשיך, לא לראות טלוויזיה כזה? קודם כל, בדיוק, טלוויזיה זה אויב, זה טלוויזיה היא מפעילה ומגרה אותנו, אנחנו נרדמים מולה, אבל זה לא שינה טובה. אז אנחנו צריכים להפריד בין החול של היום לקודש של הלילה, וכן, אם יש אנשים שעוזר להם טקס של רחצה, במים חמים, של צחצוח שיניים, לבישת פיג'מה, להיכנס למיטה, ואלה דברים, אבל מעבר לזה גם... מה שאמרת דנה, הדבר הכי חשוב בשינה זה להתנתק, זאת אומרת לא אור, אור קטן, אור גדול, לא רעש, שקט מקסימלי. גם קירור עוזר, אנחנו ישנים יותר טוב בקור מאשר בחום, אבל מעבר לזה גם בשעות היום, אני שמתי לב שאת מדי פעם, אני לא אגיד את זה, כי זה לא לעודד פעילויות רעות, אבל ניקוטין לדוגמה, הוא מעורר, אנחנו קמים עייפים, אנחנו צורכים קפאין, בלי לשים לב אנחנו
צורכים קפאין בהרבה מקומות, מקורות, לא רק קפה, גם בתה יש קפאין, גם במשקות אנרגיה יש קפאין. זה לא מוריד סטרס? זה לא מרגיע אותך? אתה שותה כוס קפה טוב, לא מרגיע? קפאין הוא סם מעורר, הוא מעלה להפך, ושוב, הוא אפילו כנראה בריא ברמות מסוימות, אבל כל דבר לא להגזים, ואם אתה לא מצליח להירדם בלילה, אל תשתה קפה בערב. אנשים לפעמים באים אליי, שותים משקות אנרגיה כל היום וקפה, ומתפלאים שהם לא נרדמים, לוקחים כדורי שינה, כאילו הם מתחילים משחק של אפרים ודאונרים. לסיכום, דוקטורים? לחבק את אשתך. כן. אבל זה סודות מחדר המיטות. אגב, גם סקס הוא מאוד מאוד טוב נגד סטרס. אני לא תסביר לי אחרי השידור. בסדר? לא, אבל יש עוד דבר. יש היום דבר שנקרא weight blanket. שמיכה כבדה. יש אפשר למצוא את זה בגוגל, יש הרבה כאלו. השמיכה הכבדה עושה לך שני דברים. שותלת אותך. עושה לך מסאז', היא שוקלת 5 קילו. כן. היא מרגיעה אותך, היא עושה לך מסאז' לאורך הלילה, ואנשים גם לא קמים באמצע הלילה, כי זה בעיה נוספת בשינה. אני רוצה לסכם במילה אחת. כן. תרשו לי בתור הדוקטור. כן, כל אחד סיכום מילה. בתור הדוקטור מחדר הרופא. כן. תראו, כמו שאמרנו, בסיכומו של יום, הסטרס נכפה עלינו מלמעלה. התגובה שלנו לסטרס היא שתקבע את עוצמת הסטרס. ולכן אם נשתמש בהיגיון ונגיד לעצמנו מה באמת חשוב, חשיבה פוזיטיבית שאומרת מה באמת חשוב לי בחיים, מה באמת עקרוני לי בחיים? על זה אני מוכן להיכנס לסטרס. אבל אם אני נוסע בכבישים, או אם מקללים אותי, או אם למנן את הגורמים החיצוניים שמרגיזים אותנו, ולתת דגש מה העיקר ומה תפל. לא כל אידיוט הוא צריך להביא לי את הקריז. רואים את זה בגירושים. רואים את זה בגירושים. מנת הסטרס בין המתגרשים. אני נשוי פעם שנייה. טוב, שנאה זה יצר מאוד מאוד מלהיט. אז אני אמרתי לעצמי, אם חייתי עם אישה 25 שנה, אז אני אדאג לה הלאה. אבל לא כולם מנצ'ים כמוך. אולי גם היא צריכה לדאוג לעצמה. אבל ככה צריך לחשוב. ואז רמת הסטרס יורדת. על הקשר. אני יכול להגיד לך שאני כמעט אף פעם לא בסטרס, קשה להוציא ממני. עד היום לא צעקתי על אשתי פעם אחת. אז אני הרבה בסטרס, אני מצטער לומר, דווקא כפסיכיאטר, אני לא מרגיש שאני מנהל את הסטרס שלי בצורה אידיאלית, אבל בהחלט, אנחנו מדברים כן על ניהול סטרס, לקחת גם, אתה אומר, הסטרס נכפה ממעלה, אבל אתה אומר, יש רכיב מסוים שאנחנו כן יכולים לנהל ולהשפיע בו, וכמו תמיד בדברים האלה, אני אומר, אם זה גולש למקום שבו אנחנו חשים שכבר מצוקה או פגיעה תפקודית, או שזה, אז אפשר גם לפנות לטיפול, אפשר לעזר, ואפשר... אז רגע, יש לי המלצה. בוא אליי לטיפול. אני בא אליך לישון איתך, מדבר לשמיכה כבדה. אני בא איתך, כולנו נשתכם ותגבור אותנו במיטה. ובני סקס. ברור. תודה רבה לך, פרופסור איתמר רז. תודה רבה לך, דוקטור אורן טנה, פסיכיאטר. בא לי ככה שתהיה לצידי כזה, כמו, אני הולכת לפתח כזה. זה כרוך בעלות מסוימת. יש לי פה את שניקי, שהוא זה. אני אעשה כיס קנגרו, ובא לי להכניס את שניכם, ופשוט ללכת לי בכיף בעולם. אנחנו רוצים להודות לצוות המושלם שלנו, לבימאי שלנו, לגידי ישראלי, למפקח הטכני, טל אתחדיה, למפיקה שלנו, קשת מירוביץ', ולעורכת על חלל המהממת שלנו, הגר כוכבי. תודה.